היי, מה נשמע? אני רוצה ללמד שיר של אליעד, שנקרא נוסע, יש פה פריטה מעניינת, בואו נראה מה קורה פה. שימו גשר, שריק 3. מורכב, הבית מורכב מארבעה אקורדים, שימו לב. EM, BM 7. אני עושה דבר כזה, BM זה מיתר 5, מיתר 3, מיתר 1, BM 7. אוקיי? בשריג השני, 5, 3, 1. C major 7 זה C, פשוט אני עוזב את האצבע. ו-AM 7 זה AM, עזבתי את אצבע שלישית. בואו נבין איך פורטים את זה, זה מה שמעניין פה. אז אנחנו עושים ככה, משתמשים בשתי אצבעות האלה, על מיתר 3 ו-2 ובבס. בס, אגודל. הצלילים הנמוכים הם בס עם האגודל. איך פורטים את זה? בואו נשים לב. אקורד EM, אני מכין את שלושת האצבעות על שלושה מיתרים ראשונים. פריטה תעשה כלפי מעלה, אוקיי? אני מתחיל עם האגודל, על הבאס השישי, באס חמישי, מיתר שלישי עם האצבע, ושתי האצבעות האלה, זה 6, 5, 3, 1 ו-2 ביחד. עוד פעם. וחסימה. נסו להגיע קודם, לעשות את זה לאט. זה פעם אחת קורה. החלפנו לאקורד BM7. אז גם כאן אני עושה את אותו רעיון, אבל אני מתחיל במיתר 5, 4, 3, 2 ו-1 ביחד, וחוסם. EM, מתחיל 6, 5, BM, C major 7, מתחיל מ-5 גם, ו-AM 7, אזכיר לכם, AM בלי אצבע 3, מתחיל מ-5. ככה זה חוזר. טננה, טננה. אוקיי, ככה זה חוזר, עוד פעם. אני אוסיף משהו, הגרסה הזאת עם הקאפו היא קצת יותר נוחה ממה ששומעים בעצם. לא יודע איך זה מנוגן באמת, אבל יכול להיות שעושים את זה עם גשר כזה. גרסה יותר מתחילה ומאוד מתאימה לשיר. קאפו סריק 3, EM, BM 7. ואז אנחנו מגיעים לפזמון. נתחיל מ-EM, 1, 2, down, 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 down על EM, G, down, up, down, down, זה down, down, G, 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 אוקיי? down, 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 up, down, down, D, AM. מורכבת מ-1, 2 ו-3, down, up, down, down. 3 ו-4 זה ה-down, up, down, down. פזמון. ואנחנו חוזרים לבית. שמסתבך עם הפריטה יכול גם לעשות 1 של האקורד. 1, 1, 1, 1. בלב לספור 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. יפה, זה היה השיר. אתם מוזמנים לשתף אותו, להירשם כאן לסרטונים נוספים. עד הסרטון הבא, להתראות.